Shalom. Today on Ask an Israeli we are going to go and ask both Israeli Arabs and Israeli Jews how does the conflict between Israeli Jews and Israeli Arabs affect them on their daily life. We're also going to ask them if they feel like there is hope that this conflict is going to be solved. And the final question is whether they will attend a sulha process that will join together hundreds of thousands of people from Israel to come together into this reconciliation process that will bring everybody together. And if they say that they will have to declare it. So join us. We're going to be today in Haifa and in Faradis. יאללה. איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עליך באופן אישי? זה לא מפריע בכלל. בכלל, אתה לא מרגיש את זה בכלל? לא. זה מסביב כזה, אתה אומר. כן. אוקיי. מה אתה עושה שאתה רואה בחדשות שיש אלימות או יש משהו? כמעט ואני לא רואה חדשות הרבה. טוב, יותר טוב ככה, האמת. כן, צודק. אוקיי, כן. האם אתה חושב שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? כן, באיזשהו שלב כן. איך? איך אפשר? עם הזמן. אתה חושב? משהו כי. ואם היית שומע שמתארגנת סולחה המונית, מיליון איש יוצאים לרחובות ורוצים לעשות סולחה, היית משתתף גם? בטח. היית אומר? 100% כן. כן? כן. טוב, תגיד גם אני מוכן לסולחה. אני מוכן לסוף. יאללה, שוקרן ג'ז. איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עליך באופן אישי בחיים? לא משפיע עליהם. אני חי פה, אני חברה ערבים פה, אני עובד איתם, אני חי איתם. לא משפיע נגיד על העבודה, אם יש איזשהו פיגוע או משהו קורה בחדשות, איך זה משפיע עליך? זה משפיע עליי. זה מקומם אותי, פיגועים. אבל זה לא משפיע עליך יום שלי. אני חי איתם. אני מקווה שהם גם חיים איתי. אני מאמין שהם חיים גם איתי. אין לי שום דבר נגדם. הייתי רוצה מאוד שלא יהיה להם שום דבר נגדי. יש לך תקווה שהסכסוך הזה ייגמר? הדלת תקווה. יש תקווה? אם היית שומע שיש סולחה המונית שמתקיימת, מיליון איש יוצאים לרחובות לעשות סולחה בין יהודים לערבים, היית משתתף? אם זה אמיתי, אם זה לא רק לפרופגנדה. כן? היית בא? היית משתתף? כן. אם הייתי יודע שלפחות גם הם, גם הצד שלי, בא מתוך כוונה אמיתית, תורה לקבל אותנו פה, הייתי הולך לזה. לא בטוח בזה. לא בטוח. לא בטוח בזה. אז מה מבחינתך יהפוך את הדבר הזה לאמיתי? מה מבחינתך יהיה הוכחה שזה דבר אמיתי? שגם ערבים וגם יהודים רוצים סולחה ואתה תצא לרחוב ותעשה את זה? שהם יכירו, שאני אבין מה שנקרא בצורה הכי אמיתית שיש, שהם מכירים בזכות קיום של מדינה יהודית. שאני אדע את זה, ואני אדע את זה לבטח, אני מוכן לבוא להצטרף לדבר הזה. אני לא בטוח בזה, האמת. למרות שאני אומר לך שאני חי איתם בצורה מעולה. חי איתם, אני עובד איתם, אני חדרים בעבודה. איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל משפיע עליך באופן אישי? גדול מדינה, לא שקיטה, כמו שלכולם. יש כאלה חלק שמרגישים אין ביטחון. ואתה יודע, זה מרתיע מלא משפחות. זה תלוי באזורים, תלוי באנשים. ולא כל אחד חש בביטחון, זה די קריטי, צריך לסדר את זה משהו. אתה מרגיש שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? תקווה מהסכסוך הזה כל עוד שמחסלים חלק ומתעוררים חלק שני, אני לא חושב שיש תקווה. לא רואה את זה בינתיים. אתה לא רואה את זה, את המצב משתפר? לא. רואה את זה כל פעם יוצא משהו חדש ופתרון. אחרי זה יוצא עוד פעם, הנה אז עכשיו עושים מנהרות. אוקיי. ואם היית שומע שיש סולחה המונית, שיוצאים מיליון איש לרחובות ורוצים לעשות סולחה בין יהודים לערבים, היית יוצא גם? א', אני אישית לא הייתי משתתף בזה, כי אני לא בעד הדברים האלה. מה שכן, אני כן מצפה לזה וכן מקווה שזה יקרה, אבל שוב, העניין הוא, זה לא כל הערבים בטוח, מה שמפעיל אותם זה הדעה האישית שלי, זה חלק קטן מאוד, ואותם זה שצריך לדבר איתם ולא עם כל העם הגדול שיש מסביבנו במדינה. ושאתה שומע, אתה צריך לעשות, או שאתה עושה סולחה,
סולחה עם מי? אתה עם היהודים? זה עם הדבר. הפלסטינאים? עם כאילו... אני כי אתה דרוזי. לא חושב שצריך לעשות סולחה עם היהודים, כי אני לא חושב שהם המקור של הבעיה. אני חושב שהמקור של הבעיה גם זה לא רק הערבים, זה כמעט כל העולם, כי אתה מכיר את המדינה, איך כל דבר שהיא עושה פותחים עליה 1000 עיניים, אז הפוליטיקה פה די משחקת בתפקיד. מה שכן אני יודע זה שצריך ללכת לראש של כל הארגונים כמו חמאס, כמו כאילו... ברור, אין ספק, כן. זה מלא אינטרסטים שאני חושב שאני אישית לא ידע אותם, גם אתה, זה אנשים מעלינו, אבל תמיד מקווים שיהיה פה איזה שלום, איזה סולחה, איזה, אתה יודע, כמו פעם. איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עליך באופן אישי בחיים? לי לא ממש משפיע הסכסוך הזה, אני חי את החיים שלי, בכיף שלי. בפרדס אנחנו בכפר שלא מערבים פוליטיקה פה. יהודים וערבים חיים ביחד, קונים אחד מהשני, וזהו. אתה רואה תקווה? חושב שיש אני רואה תקווה תקווה, שזה כן. ייפתר, הסכסוך הזה? מתישהו זה יתפתר. מתי נראה לך? כאילו, מה צריך לעשות שזה יקרה קצת? אין לי מושג. אם הייתי יודע, הייתי עושה משהו בעניין הזה. אוקיי, ואם היית שומע שמתארגנת סולחה המונית, מיליון אנשים יוצאים עכשיו כן. לרחובות ועושים סולחה, כן. היית משתתף גם? בטח. איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל משפיע עליך באופן אישי? אבל אני לא יכול לראות שאלו אותם. אותם את זה במבחן בהיסטוריה. את מי? הערבים, אבל לא את כולם. יש כאלה שסבבה איתם. כן? כן? אבל איך זה משפיע עליך תכלס עליי בחיים? זה לא משפיע. כאילו, משפיע שיודעים ששם בקרב. מסוכן. מה, אתה מתגייס גם בקרוב? יש לי זמן. יש לך זמן? שנה. אז אתה כרגע, אתה לא באמת, זה מסביבך כזה, אתה לא מרגיש את זה בחיים שלך יום יום. בן כמה אתה? 17. 17. מאיפה אתה, מחיפה? כן, פה. איך קוראים לך עוד פעם? גיל. גיל. ואתה מרגיש שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפתר? כן, אם נאהוב את כל הערבים, הכל ייפתר, תאמין לי. באמת, ככה אתה מרגיש? אל תגיד כן. לך בטלוויזיה, קבעו עליך. בלי פרסומים. לא, זה יתפרסם, ויראו את זה אלפי אנשים, אי אפשר לברוח מזה. אז זה משהו שאתה באמת מאמין? Peace and love. אז איך אתה יכול להגיד אבל peace and love ולהרוג את כל הערבים? דבר ברצינות, אני מה מדבר אתה על חושב? אני לא מדבר על כל הערבים, אני מדבר על הערבים המחבלים. זה הדרך מה שלך? כן. כל האלה שעושים פיגועים ובראש שלהם להרוג אותנו. אז אותם אתה אומר שככה צריך להתייחס אליהם? או שאם הם... כי הם לא מעוניינים בדרכי שלום. אוקיי. ואתה מרגיש אבל שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפתר? כן. מה צריך לעשות כדי שזה יקרה? לא יודע, זה אל תשאל אותי, אני לא... שירוש קרימינלי מדי. הבנתי. ואם היית שומע, אתה יודע מה זה סולחה? בטח. אם היית שומע שיש עכשיו פרויקט סולחה, שרוצה להביא יהודים וערבים ביחד לעשות סולחה, היית מוכן לצאת גם ולעשות סולחה עם ערבים? כן. אז תגיד למצלמה, אני מוכן לסולחה. אני מוכן לעשות לך גם אבל. אני מוכנה לסוג. אל תמחק אותי, אבל. בתנאי שהם לא ידברו יותר מדי. אז זה בעיה. לא ידברו יותר מדי? כן. מה זאת אומרת? כי בטח יציבו תנאים. לא, אבל סולחה זה שיושבים שני הצדדים וכל אחד יש לו הזדמנות להשמיע את הכאב שלו ואתה צריך להכיל את זה ואתה צריך גם להגיד מה כואב לך והוא יצטרך להכיל את זה גם ואז לחפש איזושהי דרך ישר ולצאת קדימה על דרך משותפת. דבר יפה, בעניין. פיס. שלום עולמי. אתה מוכן באמת להקשיב כאילו? כן, אין לי אתה בעיה. לא חייב להסכים. רק אין לי להקשיב. בעיה להקשיב לאנשים שהם יקשיבו לי, לדבר איתם אחד לאחד, אחד ל-20, כל מה שצריך. אבל שגם בהם יהיה להם את המחשבה הזאת, לא... ברור. ראובן, איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עליך באופן אישי? עליי לא משפיע בכלל. אנחנו, אתה יודע שחיפה זה עיר מעורבת. ואנחנו פה עובדים גם עם ערבים, יש לי קליינטים ערבים, יהודים, שהם יושבים ביחד, ומדברים על פוליטיקה ביחד, חיים טוב פה בחיפה, ערבים ויהודים. ואיך אתה מרגיש שאתה רואה בתקשורת את הפיגועים והדקירות, איך זה משפיע עליך באופן אישי? תשמע, זה כואב לראות דברים כאלה. אבל באופן עקרוני זה לא משפיע עליי פה בעסק. אבל לשמוע את זה ברור שזה מפריע לכל אחד, זה כואב. שיש הרוגים.
ואתה מרגיש שיש תקווה? שזה ייפטר? אני מקווה שייפטר, מקווה. צריכים כולם לחיות עם תקווה. אי אפשר לחיות בלי תקווה. ואם היית שומע שמתארגנת סולחה גדולה, 1,000,000 אנשים יוצאים לרחוב, רוצים לעשות סולחה בין יהודים לערבים, היית יוצא? כן, כן. כן? כן. אז תגיד למצלמה, גם אני מוכן לסולחה. גם אני מוכן לסולחה. מעולה. איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עלייך באופן אישי? משפיע כמה שיותר, רק תדברי לכאן. קשה. בגלל שהיחס, אני רוצה שהיחס בינינו ממש יותר טוב מעכשיו. בגלל שעכשיו יש, בגלל הבעיות שיש בין ערבים ויהודים, שיהיה היחס ממש טוב. יהיה כבוד ולקבוד באחד לשני, אתה מבין? כן. זה אני רוצה, שיהיה שלום כמה שיותר טוב בין ערבים ויהודים. ואת חושבת שיש תקווה שהסכסוך ייפטר? כן, בטח, אני מקווה. אני מתפללת כאן, שהכל יהיה בסדר. שיהיה היחס כמו, שנחזור כמו שהיה לפני שנים, שיהיה טוב. אם היית שומעת שמתארגנת סולחה המונית, ש1,000,000 איש יוצאים לרחובות ורוצים לעשות סולחה בין יהודים לערבים, היית באה ומשתתפת גם? כן, בטח. איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל משפיע עלייך באופן אישי בחיים? פחד את האמת אני חושבת שהיה אפשר לפתור את זה אחרת. אבל במה הפחד הזה בא לידי ביטוי? איך זה משפיע על החיים? עצבים ואיך זה משפיע. יש לי ילדה בת 17 ואני מפחדת עליה כי אומרת שהולכת לחברים ורוצה לחזור יותר מאוחר. אבל אנחנו חיים בחיפה שזה קצת יותר שקט כי אנחנו חיים פה עם השכנים שדוברי ערבית, כן. אבל איך תדע? אתה לא יכול לדעת, אף פעם. ואת מרגישה שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? אני מקווה, מאוד מקווה. יש תקווה תכלס? יש תקווה, אבל התקווה קטנה מאוד. יכול להיות עוד 20-30 שנה. שהבת שלי תהיה נשואה ויהיה לה ילדים, יכולה לחיות בשקט ולגדל את הילדים בשקט. ואם היית שומעת שיש עכשיו סולחה, שבאים יהודים וערבים מכל הארץ, 1,000,000 איש באים, וכולם אומרים, אני רוצה סולחה. גם את היית מוכנה לצאת ולעשות סולחה? כן, למה לא? אז תגידי למצלמה, גם אני מוכנה לסולחה. גם אני מוכנה לסולחה. אני מחכה לזה. מחכה. בעזרת השם. איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עליכם באופן אישי? עלה, אני מחכה רק שיהיה תקרית, אני שוחט. אנחנו לא... רק שיהיה תקרית, אני שוחט, על הוואקבר, כמו שהם עושים, אני גם עושה. וואלה. עין תחת עין, אחי. כן? היית במה? עין תחת עין. אתם אין מאמינים בזה? בטח, למה לא? לא, כי הקמנו הולכה שקמנו הולכו. זה הארץ שלנו. למה שהם יורידו אותנו? עין תחת עין וזה משהו אחר. צריכים אמהות, צריכים זה. ילדים, אחי, משפחות בתוך מכוניות, מה זה נראה לכם מצחיק? אני שוחט. תן לי נשק, אני מכוער. אבל איך זה משפיע עליך באופן אישי, ביום-יום? אני מוכן תמיד, מאיפה שזה יבוא אני תמיד טוב. אתה מרגיש שזה יבוא, אבל בחיפה? למה לא? כל הארץ, מה זאת אומרת? להפך, אחי. יבוא דווקא את בחיפה זה הערבים, יבוא. והמסגדים, ששטפו את הראש. יבוא עד אחד, יום אחד, כמו המחבל הזה, היה פה מהצפון. זה שהיה רק בתל אביב. מהצפון היה. מוואדי ערה. זה פה, מהמסגור. אוקיי, אבל אתה מרגיש שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? לא, גם רשום בתורה, לעולם לא יש שלום. וואלה, בתורה רשום שהסכסוך הזה אף פעם לא ייגמר? שוב, לא יש שלום, אי אפשר לעשות. וואלה. איפה זה כתוב בתורה שאף פעם לא יהיה שלום? זה הרב שלי אמר, אני לא יודע בדיוק. אבל תלך אם אתה רוצה, יגידו לך, אני לא... אז השאלה היא כזאת, מי שרוצה שיענה ראשון, איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל משפיע עליך באופן אישי? עליי הוא לא משפיע. לא משפיע בכלל, אתה לא מרגיש את זה שיש פה סכסוך? פה? בחיפה? בכלל, בארץ. בארץ. אתה רואה חדשות? אני לא יודע מה בארץ, בחיפה אני לא מרגיש שום דבר. אנחנו עובדים כולם פה, ערבים יהודים ביחד, אני לא מרגיש כלום. אתה מרגיש פה משהו? פה לא. פה ספציפית לא. ספציפית חיפה כאילו.
יכול להיות במקומות אחרות שכן, אבל... קרה לך שהיית במקום אחר וכן הרגשת את זה בצורה לא נעימה, או אולי אפילו נעימה, לא יודע. אמרתי לך, יש מקומות שכן, יש מקומות שלא. אתה יכול לתאר סיטואציה שבה לא הרגשת בנוח בגלל הסכסוך? לא הלכת לעשות קניות נגיד בשכם או... בשכם אני נוסע כמעט כל... זהו, קצרה, אז אני אתה נוסע. צריך לעבור דרך מחסום, אז שם אתה מרגיש נגיד? לא, אוקיי. האמת שלא. אוקיי, האמת ניסינו. שאנחנו פה בחיפה קשה, אנחנו לא מרגישים את הדברים האלה. למרות שאני גם נוסע לתל אביב, לירושלים. אם אנחנו נוסעים, יש לי הרבה חברים ערבים, ואנחנו נוסעים ביחד לירושלים או לתל אביב. אז כשנכנסים לקניון או לדברים כאלה, אז מבקשים יותר תעודות זהות, אבל זה כן. בודקים שהם באמת עם תעודת זהות ישראלית, אבל לא מעבר לזה, לא... ובמקרה כל העובדים שלו ערבים, כולם. לא נתקלתי במשהו, אתה יודע, שמגיעים לקניון, אז רוצים לדעת רק שהם תושבי הארץ, ובזה נגמר הסיפור. שום דבר מעבר לזה, מבחינתנו. אם שאלת במחסום אם משהו מפריע, זה רק לעיכובים שמעכבים, זה מה שמפריע. טוב, זה... זה בדיקות. אוקיי, ואתם מרגישים שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? הרי אולי עליכם סכסוך זה... לא יכול להיפטר לעולם. למה לא? כי ככה זה העולם. העולם בנוי על סכסוכים, אף פעם לא ייפטר. וואלה. זה הכל עניין של כסף. אם ייפטר הסכסוך, לא יהיה תקציבים לביטחון, לא יהיה תקציבים לפה, לא יהיה תקציבים לעזור לרשות הפלסטינאית, זה לא יתמוך בזה, זה לא יעזור לזה. סכסוכים, כל הסכסוכים, בראש ובראשונה מתחילים בגלל כסף. אז אין תקווה? מה, אין תקווה שאולי... כל העולם, הסכסוכים תמיד יהיו, והכל זה רק עניין של כסף. אולי נשלם את כולם לשלום. לא יהיה. זה חלום טוב, אבל... כן, לא יהיה. רואים שזה קשה. גם לך אין תקווה? אתה פסימי לחלוטין? לא יהיה, לא יהיה. אני אומר, תקווה צריך להשאיר תמיד מקום לתקווה, אבל האמת הוא חלק מהחיים גם. אוקיי, אבל אם נגיד בכל זאת, באורח פלא, פתאום קמה תנועה שנקראת סולחה, ומזמינה אנשים, ומיליון אנשים יוצאים לרחובות ואומרים, גם אני רוצה סולחה. היית יוצא גם? אני? כן. אני לא יצא כי אני לא מאמין בדברים האלה. לא תצא. לא יצא כי אני לא מאמין שיש דבר כזה. אם אנשים לא יוצאים החוצה בשביל יוקר המחיה ובשביל להוריד את מחירי הדיור, אתה רוצה שיצאו בשביל סולחה? כל אחד פה בארץ דואג קודם כל לכיס שלו, מי יצא לך החוצה? אחרי שראית, יצאו 200,000, לא מיליון, איפה תביא מיליון? 200,000 על יוקר המחיה יצאו, וכמו עכברים כולם חזרו למחילות. אנחנו לא צרפת, אנחנו לא יוון, אנחנו לא שום מדינה שבאמת האזרח כל כך יתאגד עם אזרח אחר כדי לבוא נגד השלטון או נגד משהו שהוא באמת מפריע לו. פה בארץ, אתה יודע, כל אחד לעצמו אומר, עזוב אותי, טוב לי, אני בבית שלי, פחות מעניין אותי בחוץ. בוא תגיד לי פה בחיפה, זיהום אוויר, מי יוצא לרחובות? תגיד לי, מה? אתם צוחקים, מה? זה לא מצחיק, זה המציאות שלנו, אנחנו גרים פה בארץ, אף אחד לא יוצא, זה לא מעניין את אף אחד. כולם בוכים, ואף אחד לא עושה כלום. אלו את מחירי הדלק, כולם בוכים, ומשלמים, מעלים את המחירים של כל המוצרים בסופר, כולם בוכים ומשלמים. בוא תיסע לתל אביב, בוא, אני יוצא ב5:30 בבוקר לכיוון המרכז, כן? בוא תיסע איתי, תראה איזה פרקים יש, למה? למה לא עושים לך תחבורה ציבורית כמו שצריך? כי זה הכל עניין של כסף. זה פשוט לא יהיה, אנשים לא ישלמו כסף על הבנזין, לא ייסעו מהמכוניות שלהם, לא יהיה מיסים על הדלק, הדלק לא ייכנס למדינה. זה הכל גלגל אחד גדול. פעם רצו לעשות רכבת מהמרכז לכיוון אילת. למה לא עשו אותה? הסינים אמרו, אנחנו נממן את הכל, תנו לנו את ה-X שנים ואנחנו נעשה. לא, עצרו את הכל, למה? המדינה לא הייתה צריכה להשקיע שקל אחד. למה לא הסכימו? למה? כי זה הכל כסף. הכל כסף, כל ההובלות, כל המטוסים שבאים לאילת, אתה הורג את הכל אם יהיה רכבת ישירה לאילת. טוב, ג'יהאד, מה אתה אומר על סולחה? אתה מוכן? היית בא לסולחה? אני, כמו שאמרתי, אני תמיד משאיר מקום לדברים האלה. כן, הייתי, כן, אני רוצה.
היית בא לסולחה? כן. אז תגיד למצלמה, אני ג'יהאד, אני הייתי בא לסולחה. אני ג'יהאד, הייתי יוצא לסולחה. אם במקרה זה למעבר טוב, הייתי תמיד עושה את זה. שוקרן